הפשע לבזבז זמן של שוטרים, למה לא פשוט עוד איפה הפשעים שלך? אני אמרתי לך, אני לא עשיתי שום פשעים. השטר שלך היה אמור להיות המילה פוליטית על הכבלת? אני לא מבין, על גבלת. מי שאלה פה צריך לשים על משרד כבלת? אף אחד, אני רק שעשיתי יותר מדי מים. למה? הייתי שמח, למה? לא יודע. אתה לא יודע באמת, אה? אבל בכל זאת, ידעת טוב מאוד, לשלוף את המשמו שלך ולצלם את הכבלת. כל ילד יודע שעשיתי. אתה יודע איך לבוא מילד, אתה גם אנלפבית, למה? כי אני לא יודע כלום טוב. למה לא? לא הייתי אף פעם בבית ספר. היושב ראש הבא שלנו לא פתח במצא לימוד קרוב וכתוב, למה לא נרשמת? הייתי מדי עצוב, ולנסות למצוא עבודה. שאין לי מה לעשות. מדי עצוב בלהיות מופתעת. מדי עצוב בלשתות מים. מדי עצוב בלהפר חוק. אני אוהב לעבוד, אם אני מציג עבודה. אתה אומר שאתיופיה הסוציאליסטית היא ארץ של מובטלים? לא אמרתי את זה, אבל אני אתיופי. מה? אז איך זה שיש בך שם נוצרי ומוסלמי ביחד? יש בך אדם המאמין? אני בא בוולו, ששם יש הרבה שמות כאלה. אז אתה בא בוולו. אתה לא יודע שאלפים מתו בארץ בזמן תקופת השלטון? אם לא יושב ראש הדדות שלנו במהפכה, גם אתה היית מספיק בעבר. אני באתי... אבל ככה, אתה אומר תודה על המהפכה, עם השתן המגוחך שלך? אני באתי הרבה לפני הרב שאתה מדבר עליו. אבל אחות שלי באה לפני חודשיים, כדי לברוח מהרב שיש עכשיו. אז יש לך אחות? גם שמשרת את זה. קיבלה אישור לעבור? קיבלה אישור ממועצת העיקרים שבאזור שלה. למה לא באתי קודם בפשעים שלך? נגד המדינה באפריקה. אני אמרתי לך, אני לא עשיתי שום פשעים ואני לא יודעת שסתם נעשיתי יפגע באף מדינה או באפריקה שזה מישהו שאני לא מכיר בכלל. אפריקה זה הבשת שלנו, כמו בעם הארץ. בושה וחרפה. זה בשביל כמוך, זה מה שמוציא למהפכה שלנו כזה שם רע. אני טוב כל הרגע. ברור שהסמל עדי היה תבני ביותר. אדו איסק הוא המומי בקשי אורץ. ההתעקשות שלו להסתמד לאנלפביתיות הבזויה שלו חיפה גם בפני עצמות. במהלך התעקשות בוזבזה כמות לא מבוטלת של חשמל. נפוץ משטרתי נשבר על ידי כבו של הנאשם. והיה שם בלבול מסוים בשאלה. האם הנפוץ נשבר בשוגג או גוף הנאשם הוקשר במזיד על מנת לגרום נתק לנפוץ. כבוד הסניגור, מה יש לך לומר? כבודו, אין לי שום כוונה לבזבז את זמנו היקר של בית המשפט במילים מיותרות. אבל אני מצווה, אנחנו החיילים יודעים שמעשה מדבר חזק יותר ממילים. עד ואיסר, לא יודע שאסור לו להשמין במקומות ציבוריים. הוא לא יכול לקרוא מודעות או פוסטרים. הוא לא קרא את השלט שאומר, משרד כבלה, אסור להשים, אסור להקים מהומות. אז הוא השים. שגיאה, ודאי. עבירה, אולי. אבל השם, לא. פשע, לא ולא. מי שפשע פה, זו השיטה של שמדה והשאירה אותם בעוני וקורות. בודו, אל תגיד לי שהעמיתי מציע שנעמיד לדין את הגבייה של הקיסר המת, במקום את דת או איסה. לא ידעתי שלאמיתי יש כוח להקים את קצת אמיתי בשנת הנצח שלהם. מה, אם אפריקה לא שרדה את המעצים המבוכחים והמתועבים של אידי אמין ובוקסה? אידי אמין עם כל החושות שלו היה ידיד טוב למעצפה שלנו. אפשר לי להזכיר לקטגור שאידי אמין נתן תמיכה מוסרית לחופשי. אבל הוא היה אויב מושבע של התוכנית בגיבוש התומני. זה נכון? ולא. אידי אמין רב עם התומנים שהם קיבלו לתת לו להתנתן עם הבורה סומאלית. לא כבודו. אבל הסומאלים, מכיוון שהם גזענים בנוסף לכל, יושבים בידי ימין כשערור ומפואר בשביל דבר.